שלום ילדים! שלום! אתם מתרגשים ילדים? כן! כי גם אני מאוד מתרגש. אנחנו התכנסנו כאן, מועצת החכמים של דור העתיד של העיר אלעד, כדי לדון בנושאים שהם חשובים לעיר אלעד, של העתיד של העיר. ואני רוצה קודם כל לשאול אתכם, מה אתם חושבים בעצם על העיר שלנו? טוב לחיות כאן? כיף להיות בעיר? אלעד היא הארץ הכי טובה בעולם, מספיר יפה מאוד, זה העיר השעה הכי טובה בעולם. איזה יופי. אלעד זה מקום מאוד כיפי ותיירותי. כנראה שהעיר אלעד היא העיר הכי טובה בגלל שכל התיירים באים לפה. הם מביאים לנו את הכסף, אז אנחנו יכולים לפתוח עוד ועוד ועוד מקומות מעניינים. כסף זה חשוב, אבל יש דברים מסוימים שזה לא חשוב, הכי חשוב הבריאות. וגם צריך שיהיה שלום. אני אוהבת בעיר אלעד את האייסון. הכי כיף, איזה יופי. מה אתה אומר? כיף לי פה ללכת לחול ניג'ה, ואני רוצה גם להירשם לחופים פה. מה אתם חושבים הדבר הכי מיוחד בעיר אלעד? חיים בתוך מדבר. המדבר. יש הרבה מלמות בעיניו, ויש גם חום, ואפשר גם בחורף, אפשר להיכנס לפריחה ולאור. אתם יודעים שאלעד מייצרת הרבה חשמל מאנרגיית השמש? אנחנו מקבלים את קרני השמש, ויש פלטות כאלה שמושכות אותן והופכות אותן לחשמל. אבא שלי יש את זה. כל הכבוד. מה עוד? את הפרופסה העירונית, האנשים פה, אנשים מעניינים, אנשים שונים. ואני מאוד אוהבת שיש אנשים שונים, זה גורם לך להרגיש מיוחד עם את זה. אלעד, אוהבים לארח. תגידו, אתם יודעים מה עושה ראש עיר? ראש העיר מחליט דברים. לא רוצה את החוקים. קובע החלטות עם החברי המוצף. התפקיד שלו זה לדאוג לעיר ולטפח אותה. לבנות כבישים, הוא יכול לשרת כאן את העיר. שכל התושבים יהיו שמחים כשהם בעיר. ילדים, אם אתם הייתם ראש עיר, איך אתם הייתם מנהלים את העיר? אם הייתי ראש עיר, אני הייתי עושה את... שבכל בית הספר שלי יש שריפת שוקולד. בתוך בית הספר? והייתי עושה בריכות ושימור ספורט. ועושים גם גן חיות. שיהיה פה רכבת. רכבת! שיעשו בברכה עירונית מקפצה סוס. בברכה עירונית מקפצה, אוקיי. אני, אם הייתי ראשת עיר, הייתי פותחת ג'ימבורי לילדים עם מוגבלויות. הייתי גם פותחת פה פינת חי קטנה לילדים שקשה להם להיות עם ילדים אחרים. שאנשים אולי נזקקים, שיהיה להם בית. חשוב שיהיה לכל אחד את כל מה שהוא צריך, אבל לא בסוף שיהיה יותר מיד, כי אז נהיים חתננים וזה לא מעניין. שלא היה אלימות ושלא היה אלימות עירונית ושלא היה חרמות. הנושא של חרמות הוא נושא מאוד מאוד חשוב. החלטנו ששנת החינוך הזו, תשפ"ג, תהיה בסימן של חינוך לסובלנות ולקבלת האחר. אף אחד לא דיבר על פארק מים. אתם לא רוצים פארק מים? פארק מים! פארק מים! פארק מים! אז עוד מעט תהיה פארק מים, אתם יודעים? מה אתם חושבים, זה כיף או לא כיף להיות ראש עיר? האמת שזה הרבה כיף. היי דרומה! היי דרומה, היי דרומה, לילה, לילה.